אז מה קורה חברים? היום אנחנו נשחק כאן ברובלוקס במשפחה כזה, לא יודע מה זה אמור להיות. כרגע אם לא יודע, מצאתי כאלה חבורה, לא יודע, משהו. ואני הפכתי להיות התינוק שם, והם שמו אותי בבית הזה עם העגלה, שמה שאני מחזיק עכשיו. אני יכול להיכנס? לא. אוקיי, רגע, מתקשרים אליי, אני אענה. תענה! אני באמצע סרטון. רגע, אורי. אה, תעצור את הסרטון. אני לא יכול. טוב, אז תקשיב, כנס לקישור הזה, זה קישור לסקינים מטורפים. כנס עכשיו. זה לא! אני מכיר את האתר הזה! לא, זה אחד אחר. אני מכיר את זה פין מיינקראפט, זה ג'ף הרוצח! לא, זה ג'ף אני הרוצח. מכיר את זה! לא, ג'ף הרוצח זה פרנד. זה לא פרנד. אני מכיר את זה, אני עצרתי את זה, אתה רוצה להתערב? כנס לזה. כן, הנה נכנסתי. נו, ומה קרה? ג'ף הרוצח. אתה הומו. סתם דביל, מה לעשות? טוב, אז חזרתי, סליחה על זה. אז כן, איך שאני רציתי להגיד, אז הם סחבו אותי כאן, ואז הבת אמרה, ואז הבת אמרה לי איפה המיטה. זה היה כאן איפה שלי? כאן? לא. זה היה כאן. זה היה כאן. ואז היא אמרה לי, זה המיטה שלך, ואז אני עשיתי את זה. רציתי להחליף לזה, כי כאן זה כזה, לא, בעצם רציתי להחליף לזה, אבל זה לא נותן לי, וגם אני אוכל לשכוב ככה נורמלי. כאילו, תשימו לב. כאן אני רק עומד, למה אני לא יכול להחליף? הנה הוא. הלו. כן. הוא חושב שהיינו על זה כל הזמן, זה מה המיטה? אוקיי. time to sleep. אוקיי. איך אני ישן? כן. זה מעצבן. כן, ומה אתה עושה? היי, זה לא הוגן, המיטה שלך למעלה. רגע, מה אני עושה? אני לא חושב ישר. יאללה, אני אגדל. גדלתי. לא, אי אפשר. הלו! אוקיי, מה שלא הבנתי כאן זה שגם לתינוק יש 220 שקל, שאת זה אני עסקתי ואני לא יודע איך, וגם מה שלא הבנתי גם, למה תינוק צריך תינוק? כאילו, תסתכלו על זה. מי צריך שתינוק יטפל בתינוק? יש לי תינוק, אני מחזיק תינוק, נה, אלא בוא נתרום אותו לצדקה. טוב, אני לא מבין למה שמו כאן תינוק. כן, גם יש לי מטריה, ויש לי גם לפטופ. בוא נשחק במחשב כל הלילה. אני משחק. ני. ייי, ניצחתי בצ'מפיונס. תראו את זה.
החיים של המחשבים. אני כל כך אוהב את המחשב שלי. אל תשימו לב לזה. טוב. אני לא יודע מתי הם יחזרו. יאללה, בוא נבדוק. דופ, דופ, דופ. הופה, גנגון סקאי. ובחוץ. הלו. גוגו. כל כך כיף להם. הלו. אוי, לא כתבתי טוב. הלו. טוב, לא מכיר אותה. הנה. אצל הילדים כאן זה בוי קומבו שזה אני. לוקי וזה ספארקי. אוקיי. מה? ספארקלס. זה דוגלט. טוב, בקיצור הם חיות, יש שם כאן. לא יודע למה קוראים להם חיה. הוא מצא אותי! ימלא, מה הוא עושה? עוף מכאן! אתה מפחיד! אתה מפחיד אותי! גוגו! הולך? הוא הולך! סוף סוף, הבוגר המטורף שלו. טוב, אני אלך לקנות לי... אני יכול לחזור? כן, אני יכול. אני הולך לקנות לי קצת דברים. No! No! No, please! No! אני כולה קונה דברים. ביי. עדיין ממשיך בבוגי הזה, טוב, בוא נגיד דברים. כן, אין גם כלום. הבעיה שלי... רגע, אני אבדוק. בוי קומבו... כן, זה הבעיה שלי בסקסמון טבורות. רגע, אני זה הבעיה שלי. כן, עד כאן. אם שמת לב אני קניתי בית. ולא כזה יחסית לילד קטנצ'יק. תראו כמה יש לי בצד. 234 איי דביל אתה עושה בוגי. מי זה בכלל? אני לא יודע. תזעזע. הוא מצא אותי. I hungry. קניתי מצרכים. אוי. זה הבוגי המניאק. היי! וואי. ידע, בואו נעשה גם אנחנו בוגי. בוגי. מה לעזאזל? עשיתי שפגט באוויר. גנגן סטייל, איפה יש?
גם אני רוצה גנגון סטייל. כן, אז הם... כן, בואו תראו מה יש כאן. יש כאן שולחן גדול, אני יכול גם לצלם כאן בטלפון. עשו אותי גוגו, גוגו. ורגע למה אתה נערך להתאבד? קה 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 קה, יאללה תדרסו אותי. תדרסו אותי. kill me, kill me, kill me. Hello. Boogie dance. kill me, תדרוס אותי. היי! ג'ונתן. אימא'לה. Boogie dance. מה היה דבי? איי, איי! מה עשית לי דביל? אוקיי. נו, תכניס אותי לעגלה. הוא סתום ברמותל. עדיף שכבר אני אסיע אותו. יאללה, רוצה טיסה? הלאה בוא. טו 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 טו. איי. אסור. ג'קי. רוצה? אין כוח, אני אסיע אותך. וואטה. Holy shit. Turn me up, break the knob, right? I know מאמין שהתאבדתי. טוב, אם צריך לעשות את זה, גוגו! אוי. גוגו. קקו, קקה, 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 קקה. מה? גו, קקה, קקה, קקה. תעוף של ציפור. עופו. תעוף כבר. כן. what the fuck הנה. אז קדם. הלו. עוף מכאן. אחד. איזה מכוער אני. הולי שיט, איזה מכוער אני. אני הכבשה. אני כבשה. בוג בוג בוגי דנס. בוג בוג בוגי דנס. בוגי דנס. בוגי דנס. בוגי דנס. מה? כן חברים, אחרי שאני אגיע למיטה כאן אני אזכר איך עשיתי סרטון. יאללה. זה קצת קשה לעלות ככה. היי. אני פרסקון בלייז. אופי. אופי לי מהפנים. אופי. טוב. אז כן חברים, זה היה הפרק להיום. מקווה שנהנתם ויאללה, יאללה, יאללה ביי.